חילי, תראה עיניים, בייבר היה בפנים אחי, הטיל נפל בתוך המוטו של הבייבר, אני התפוצץ לי, פיצץ לי מצל. זה על מטבח, אין מטבח יותר. וואי, יואו, מה קרה פה? יואו, אני בהלם. קרבו, התקרבו, התקרבו, גז, בלוני גז, בלוני גז, זוזו, זוזו, כולם זוזו, צאו מהמיגונית גם, צאו, צאו, צאו מהמיגונית. בלוני גז. עכשיו פגיעה של כטמ"ם בנמל. את לא מבינה, פגע בנמל עכשיו, יריב.